שלום לכולם! זהו אתגר אוכל גדול בינוני וקטן. ברוך הבא לאתגר שלנו של חפי פן. יש לי רק מסטיק אחד. יש לי פירמידה שלמה. וואו, איזה מזל יש לי. וואו, כל כך הרבה מסטיקים. ואצל צ'ינה רק מסטיק אחד. זה כל כך מצחיק. נו באמת, אז מה? אוץ', לא תפסתי? צ'ינה, נו, כמו תמיד, קדימה, תאכלי, אנחנו מחכים. טוב, בסדר, זה יותר טוב מכלום. טעים להפליא. אגב, אני יכולה לנפר בו, אה? אמהות, איכס. אופס. לא, מי ירק בי? בבקשה, תרידו את זה. או, עכשיו אני אעזור לך. או, לא. אני קראתי את ה... או, מה נעשה? אוסקר, מה אתה עשית? עכשיו, עכשיו, גבה שלך במקום, בסדר? כן, במקום? בסדר, טוב. נו, מה עשית? מה? אוקיי, עכשיו את. נכון, עכשיו אני. אני שכחתי על המסטיק, אני יכולה לאכול מסטיק ולנפח בועה. תראו ותלמדו. וואו, את ראית את זה? כן, זה מגניב. אוסקר? בואו נתפוצץ את הבועה שלנו. דו. או, הנה. אופס. הנה, זה המקסים המצחיק. אני יכול למות מצחוק. זה לא מצחיק בכלל. עכשיו אני יכולה לקחת את זה ולאכול. אוי, איך זה כל כך מגעיל. בסדר, פשוט בדיחות. הנה, אתה בא. יש. הנה. וואי, מה עשיתי? או, כואב לי, בנות. תעשו משהו. בבקשה, לא לגעת במסטיק שלי. טעים. הנה. מה אתם חושבים על הבלון שלי? אפשר לשים אותו לכאן, וכאילו יש לי בלון. מה אתן עושות? בבקשה להפסיק. נכון. אני אקשור קשר, אקשור אותו לכיסא. זה יהיה יפה מאוד. וואו, מצחיק. וואי, זה לוקח יותר מדי זמן. כמה זמן לחכות? יש, סיימתי. סיימתי. אופס, מה קורה? בנות, תצילו. וואו, הנה היא מרמלדה. יש לי הר שלם. וואו. צ'ינה, תראי, לג'ולי יש מזל רע, יש לה הכי פחות. אז מה? עין אחד, זה גם כיפי. אני יכולה למתוח את הכיף. מגניב, אני אוהבת את זה. בבנים, מילוי תותים טעים מאוד. זה מדהים. איזה יופי. קדימה, אוסקר, עכשיו אתה. יש, אני כל כך עייף. למעשה, זה תורי. נכון. יש לי מנה בינונית, מה שאומר שאני אהיה שנייה. תראו מה המצאתי. מה דעתכם על המניקור שלי? נכון, מגניב? וגם טעים מאוד. מגניב. וואי, לצ'ינה יש מזל. אני פשוט אוהבת מרמלדה. איזה יופי. או, מה קרה לגרון שלי? אני לא יכולה לנשום. או, לא. או, תודה, אוסקר. אתה הצלת אותי. בבקשה, לא לבוא ולא לגעת אל הממתקים שלי. הנה הם שלי. לא, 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 לא. מגניב, אני אוהב עיניים מרמלדה. וואי, אני לא יכול לעצור. מגניב. רגע, לעצור. גם אני רוצה. לא, יש כאן מנה בשבילי, רק בשבילי. תראו מה אני יכול לעשות. ובוא נבדוק מה יהיה אם אני אשים את כל המרמלדה לתוך הפה שלי. רק לשני עיניים אין מספיק מקום. בבקשה, לשים את העין. בבקשה, אנחנו רוצות לטעום. בטח שלא. הנה, העין שלך בפה שלי. מה זה? כל הפנים שלי בעיניים? תעזרו לי! אמא! וואו, תפוח אדמה? שוב, למה יש לי רק דבר אחד? וגם מנה בינונית קטנה מדי. וואו, יש לי מזל!
ואצל ג'ולי אין מזל. מצחיק מאוד. איזה ניחוח. מסכינה. תאכלי כבר. אוכל איך שאני רוצה. עכשיו יש שניים. הם כל כך מלוכים. מגניב. זה טעים. תפסיקו לצחוק, תתחילו כבר. מה שתגיד, אני אוכל צ'יפס עם רודף. כמה טעים, נכון ג'ולי? עכשיו יש לי שניים. אני חושבת שאני יודעת איך ללמד אותך. אני אוסיף עוד רודף חריף בזמן שהוא לא רואה. זה יהיה מצחיק. מגניב, אוסקר לא שם לב לשום דבר. זה יהיה משהו. כל כך טעים. מה אני אוהב את התפוח אדמה. חריף, חריף, חריף. הכל בוער. רק רגע, אני יודעת מה לעשות. אני אציל אותך. זהו. נגמר. תודה, טינה. בבקשה. תפסיק להציז, אוסקר. סליחה, קדימה. הנה, את יכולה לאכול תפוח אדמה שלך. טוב, בשביל תפוח אדמה שלי יש רעיון נהדר. אני אקח את קטשופ ואשפוך אותו למעלה כמו מזרקה. וואו, זה נראה מגה דעים. אופס, הקטשופ שלי נגמר, בסדר. מה דעתכם? מגניב. לכו, זה הכל שלי. או, יופי. איזו חמדנית. אני בטוח שהיא לא תשים לב אם אני אגנוב דבר אחד. מה זה? יש לי תפוח אדמה שנתקע בגרון? או לא, רק רגע. עכשיו אנחנו נוציא את זה. או, כואב לי, כואב. אולי לא צריך. תן לי את זה. או, זה לא עבד. בסדר, ככה זה יהיה. באמת, אוסקר? עכשיו תפחד. תודה רבה, כמעט מתי. קיבלת סופגניה. חבל שיש רק אחד. וואו, מה אני רואה? יופי, מזל טוב. וואו. אתם רואים? יש יער שלם. סוף סוף יהיה לי מזל באתגר. וואו, מזל. זה הספיק לפגולם. בבקשה, לא לגעת, דגגנים. הנה, זה שלי. טינה, תתחילי. בסדר, רעיון. אם יש סופגניה אחת, אני אוכל אותה כמו במסעדה עם סכו"ם. תאכילו לי בתיאבון, רבותיי. העיקר לעשות הכל יפה ומסודר. זה נהדר. וואי, אנחנו לא במסעדה. תודה רבה לכולם. תביאו חשבון. קדימה, חזירים, תורכם. סוף סוף אני אוכל סופגניות שלי, כמו במסעדה. לא, זה יותר מדי. אז, איך אני נראה? לא משנה, כך שזה טעים לי. זה פשוט אלוהי. יפה. נשארו גרורים. איך, זה מכוער. אתה חזיר. לא ככה, רצי. באמת אני אמחק את זה עכשיו. עוד סופגניה. לא, זה שלי, אל תחכה, מספיק לך. אוי, זה יופי, מטורף. ג'ולי, אכלת כל כך מעורר תיאבון? מגניב. יש לי רעיון נהדר. ומה אם לבנות מגדל סופגניות גבוה? זה יהיה טוב. וואו, זה מדהים. כל הכבוד, ג'ולי. לא, לא זה. אל תנערו את השולחן. לתפוס, לתפוס, לתפוס. אופס. את בסדר, ג'ולי? טוב, בזמן שהיא לא רואה, אנחנו יכולים לגנוב כמה סופגניות, נכון? זה היה משהו, זה בסדר, תודה, תתכבדו.